כאשר אנחנו מדברים על ערכים, אנחנו משתמשים במילים. אז מה שבאמת חשוב זה מה עומד מאחורי המילים הללו, ואיזו משמעות אנחנו נותנים לאותם מילים. שני אנשים יכולים להשתמש באותה מילה שמבטאת ערך, אך להתכוון למשהו אחר לגמרי. ולא תמיד אותו אדם שמשתמש במילה המבטאת ערך, באמת מבין אותה אפילו לעצמו. ולכן קיימת חשיבות עליונה לחדד את המשמעות שעומדת מאחורי המילה המייצגת את הערך. כדי להבין את המשמעות של הערך, אנחנו יכולים לשאול מספר שאלות. אז בואו נבחר לדוגמה את הערך משפחתיות. ועכשיו נשאל, תאר מצב המייצג עבורך בצורה מלאה את הערך משפחתיות. איפה ומתי משפחתיות באה לידי ביטוי מלא בחייך? מה אתה רואה כאשר אתה מקיים את הערך משפחתיות? מה אתה שומע כאשר אתה מקיים את הערך משפחתיות? מה אתה מרגיש כאשר אתה מקיים את הערך משפחתיות? מה אתה אומר לעצמך, מה הדיבור הפנימי כאשר אתה מקיים את הערך משפחתיות? ככל שנטיב לענות על השאלות הללו, כך הערך משפחתיות יתבאר לנו וגם לאנשים שסביבנו. כאשר אני וזוגתי מיפינו את הערכים, הגדרתי נאמנות כאחד מערכים המרכזיים החשובים לי. לרגע ראיתי את הזעזוע על פניה ושאלתי לפשר הזעזוע ומדוע הערך נאמנות כל כך מרתיע אותה. מכיוון שהיא נולדה בקיבוץ ועוד של השומר הצעיר, המשמעות שהיא נתנה לערך נאמנות היה קשור לנאמנות, לאידיאולוגיה, לתנועה או למנהיג, על כל המשתמע מזה, וזה ישר יצר אצלה רתיעה והתנגדות. עבורי נאמנות זה משהו אחר לגמרי, וקשור לחברות, להישארות בטוב ורע, וזה גם יכול להיות נאמנות לעצמי ולדרכי. לכן חשוב מאוד לדייק את המשמעות של הערכים שאתם מגדירים כחשובים לכם, עבור עצמכם ועבור אחרים בסביבתכם. ולכן אלה השאלות שחשוב לענות עליהן. לתאר מצב המייצג עבורך בצורה מלאה את הערך. איפה ומתי הערך בא לידי ביטוי מלא? מה אתה רואה כאשר אתה מקיים את הערך? מה אתה שומע כאשר אתה מקיים את הערך? מה אתה מרגיש כאשר אתה מקיים את הערך? מה הדיבור הפנימי כאשר אתה מקיים את הערך? אז תנסו לעשות את זה עם אחד מהערכים המרכזיים שלכם, לענות על השאלות הללו ותראו מה אתם מקבלים. הרבה פעמים אתם תהיו מופתעים מהתשובות שאתם נותנים לעצמכם. בהצלחה.